אני רוצה להמליץ לכם חברים על אקדמיית הדולר של שחר ושמואל האלופים, שעוזרים לי ולעוד הרבה תלמידים להקים משרד פרסום באמת מאפס. גם מי שאין לו ניסיון בניהול עסק, אין לו ניסיון במשרד פרסום, הם עוזרים בהכל, בעצות, בהדרכה איך לשווק, איך למכור, נותנים מענה לכל שאלה, נותנים גם הכוונה מדויקת איך לחשוב כמו בעל עסק, איך לגדול כמו בעל עסק, ובאמת אין לי משהו יוצא דופן להגיד, חוץ מזה שהם באמת עושים עבודה טובה, ואני מרוצה, וכל מי שרוצה לפתוח בעסק דיגיטלי, שיוכל באמת לעבוד מכל מקום שהוא רוצה, באיזה שעה שהוא רוצה, ולהרוויח כסף בדולרים ולא בשקלים עם לקוחות שהם אמריקאים, זה המקום. אל תססו פעמיים, ממליץ בחום, אני מאוד נהניתי, שיהיה בהצלחה לכולם.